כי נר אדם נשמת חיים. אתה רוצה להיות נשמה טובה בחיים? כמו הנר זוהר, דע לך, תבוא מנמוך. תבוא מלמטה, דרוויש. עמך ישראל, אל תבוא מלמעלה. כל מי שמחזיק את הארגון שלי, אנשים כמוך פשוטים, כמוך פשוטים. זה אנשים, אף פעם בחיים שלי בסוף השיעור לא עשיתי לו הוראת קבע. אמר לי פעם איזה מישהו, איזה פרייר, אתה, יש לך מאות אנשים. אתה והרב הוא והרב הוא, אתם מביאים כמויות. מה אכפת לך? יש לך 400-500 איש בשיעור, שתי שיעורים ביום. יש לך 1,000 איש ביום, תג 800 אנשים. 100 לא יגידו לך בערב, כן? תגיד להם, רבותיי, מה זה 100 שקל בחודש? תעשה הוראת קבע, 100 שקל בחודש, כפול 18 תשלומים. 100 שקל בחודש שיעזרו לך. 1,800 כל בן אדם בסך הכל הכללי, 100 אנשים ביום, 180,000. 5 כאלה בשבוע, יש לך 1,000,000 שקל הארגון. אמרתי, לא, אבל זה יכול לדחות אנשים. זה יכול להרחיק אנשים, אני לא אעשה את זה. אני לא, אצלי אין סחר מחר. אצלי אין את המסחר הזה. אני בא לשם שמיים, אני אומר את מה שאני רוצה. אני לא רוצה להגיל אותם. אצלי בסוף השיעור מחירה, בקבוק ערק, 1,800, סגולה, הבבא סאלי. בקבוק ערק זה לא סגולה לשום דבר מלבד סטלה. אין סגולה בבקבוק ערק. מלבד להיות סטלה חרפה. לקפוץ כמו איילה. מחיין הזה ישבתי עליו סנדק. אתה ישבת, הוא חמוץ. אבל איך אני נתמך? איך אני נעזר? איך אני משלם את המשכורות של הצלמים, של האורחים שעורכים את השיעורים שלי, של הדלקים, של הביטוחים, של הכביש 6, של המזכירה, של הגרפיקאית, של כל הצוות הזה של 6, 8, 9 עובדים? על ידי אנשים כמו מי שמזמין את השיעורים. הייתי עושה את זה לבד 5 שנים וחודשיים, מכוחות עצמי, עד שנשארתי בלי שום דבר. לא מצטר, תתתי את הכל הקדוש ברוך הוא, ואני אמשיך לתת לו באהבת חינם, באהבה גדולה. כמה מעריכים את זה? בודדים. בודדים. בודדים, אחים שלי. אנשים יותר אוהבים שופוני. אני נוהג לעצמי 200, 300, 400 קילומטר ביום. האוטו אצלי 9 חודשים, 50,000 קילומטר עשיתי איתו. לאן? למסיבות. לאן? כל היום, מבתי חולים לבתי אלמין, לסוכות אבלים, הכנסת ספר תורה, שיעורי תורה, ביקור חולים, שלום בית, חינוך הילדים, עוד מקום. כל היום אותו זה, משתבח שמולד. כמה מעריכים את זה? מעט. אתה יודע מי מעריך? אנשים פשוטים, מלוותנים. אלה אנשים שיודעים להעריך מה זה תורה. אנשים שמזמינים שיעורים, אני אומר תמיד, אני מוכן להשתתף איתכם, מוכן ללכת להביא איזה תורם שיעזור לכם. פשוט אין לי כבר מאיפה להוציא את ההוצאות, אני לא רוצה שאנשים יעבדו אצלי בחינם. אין חינם. שונא מתנות יחיה, לא רוצה מתנה מאף אחד. רוצה לשלם, לכל אחד יש פה ילדים שצריך להכיל אותם. נו, אז מה אם הוא בן תורה? ויש לו כיפה, אז אני לא צריך להכיל את הילדים שלו? דוקטור ייקח 2,000 שקל. מרצה שבן מעביר שיעור תורה, מחזק את הנפש וגם את הגוף. לא תיתן לו מיוזמתך, תהיה יהודי. אז באמת זה המקום, אני מהכרת הטוב רוצה להגיד לך תודה רבה על ההזמנה של השיעור, על התמיכה בארגון, על שבזכותך יש לאנשים שיכולתי להביא פה את כל הדבר הזה, להעביר את זה לאורך מקצועי שיעשה עריכה, והשיעור הזה תוך ימים יעלה, תקצירים יעלו ממנו, תקצירים יפים שהיו בשיעור איתכם פה ביחד. תודה לכם שהזמנתם אותי. קודם כל, הלוואי שבבית הזה... אז הלוואי שבבית הזה יהיה לך את כל מה שאת מאחלת לעצמך ולכולנו. ושכמו התמונה הזאת תזכו לראות בבניין בית המקדש. ושבעזרת השם, השם ייתן לך כמו הלב הטוב שלך. ושהדמעות שלך יהיו תמיד מאושר ושמחה. לפעמים באות אל הילדות מה זה טובות, ואני אומר להם, מי ייתן יהיה לך בעל שייתן לך לבכות כל לילה? אמרתי, למה רבנו? אמרתי לה, מאושר. מאושר. שייתן לך כל לילה להתרגש. אני רוצה להגיד לך שבלעדיכם אני לא הייתי. בלעדיכם אין אותי. אין מורה בלי תלמידים. אין מאמן בלי שחקנים. אין גם דרשן פשוט כמוני בלי מי שישמע את הדרשות שלי. תודה רבה. תודה רבה, חיזקת אותי. אחותי היקרה. אחותי היקרה, באמת ריגשת אותי.
אני רוצה להגיד לך משהו, אני עובר תקופה עם ארגון לא קלה. אנחנו כבר דנים על זה של לסגור את הארגון, וקשה להמשיך ככה, קשה, אנחנו, מי שמכיר אותי, ולא מאלה שלא מכירים, מי שמכיר אותי, הארגון שלי, ההתחייבויות שהתחייבתי, אני לא כל כך, אני לא, אבל אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, אני רואה שיש עוד בן אדם שכותב לי, חזק אותי שהוא התחזק, מרגש אותי שהוא נשאר בחיים בזכותי, שהוא עדיין שפוי בזכות השיעורים שלי, שבן אדם סתם בא אפילו ומציע לי, אני רוצה לעזור לארגון, אפילו סתם בפרוטה. אני אומר לצבי רונן, שווה עוד יום להישאר, שווה עוד יום לעשות. ולא קל, באמת לא קל. יכולתי לעשות הרבה דברים בעניין הזה, ולא עשיתי כדי לא להגיל את הציבור, לא לדחות את הציבור. כי אני יודע שכסף מפריד בין הרבה אנשים, אפילו בין חברים, בין אחים, כסף מפריד בין כולם. וניסיתי כמה שיותר להימנע מזה, אבל אתה רוצה להפיץ את השיעור הזה. שלהפיץ צריך צלם, צריך עורך, צריך דלק, צריך כל אחד בא ממקום אחר, צריך ביטוחים, בלי, זה מלא הוצאות של אלפים. ולא, לפעמים לאנשים אין את זה. ולא כולם גם מעריכים את זה. לפעמים אני אומר, אני מוכן להשתתף, אני מוכן לבוא יד ביד, לעשות, להביא. אני 5 שנים וחודשיים עשיתי את זה מכוחות עצמי, באמת בכוחות עצמי לא ביקשתי. חילקנו 100,000 דיסקים בחינם, ציציות, הכל בחינם. לא ביקשנו אף פעם מאף אחד כלום, פשוט נמצא כבר מצב שבאמת אני אף פעם לא דיברתי על זה, אף פעם לא אמרתי את זה. המקורבים, מקורבים, מקורבים שלי, מי שמנהל את החשבון, מי שמנהל את הארגון, הם יודעים כמה המצב הוא כזה שאני אומר זה בסדר. למה זה בסדר? כי בזכות זה יש אנשים כמוכם ששומעים את השיעורים שלי. שמתקרבים, שמתקדשים, שמתחזקים, שחוזרים. בזכות הדרך הזו שבחרנו בה, היא דרך קשה מאוד. היא דרך לא קלה, היא דרך לא פשוטה. אבל יש אנשים סביבי, עמך ישראל, פשוטים, שבאים מציעים לי, שבאים עוזרים לי, שבאים תומכים לי, ובזכותם אני עומד, אני קיים, ואני ממשיך להרביץ תורה ולהאדירה בארץ ובעולם. ואני רוצה להגיד לכם פה ביום הזה, ברגע הזה, חנוכה, חנוכה תשפ"א, זה הרגע הקשה ביותר לישראל. אנחנו לפני תקופה קשה שעם ישראל עוד לא ידע, תקופה קשה מהקורונה שעברנו בשנה האחרונה. אנחנו בתקופה של שמד רוחני, אנחנו בתקופה של כמעט ולא נשאר שום דבר גשמי, אנחנו בתקופה של לא מעריכים את הגוף, לא מעריכים את הנפש, ירודים בכל דבר, מושפלים, שפלים, אנחנו ברמה של סתם גאוותנים על כלום שאין לנו. אנחנו בתקופה הקשה ביותר. הבנות שלנו בנות 18 רוצות לראות בנות 40, ואישה בת 50 רוצה להיות בת 18. אנחנו בתקופה הזויה, הפוכה, הכל הפוך בחיים. הכל, אנשים רוצים להביא ילדים ואין להם. ויש כאלה שכל שנה היא עושה הפלה מחדש. זה, הכל הפוך בחיים. תורה אנשים שעושים הכל סתם, באים, דורשים אותה דרשה, ולוקחים אורות זה, עושים 40,000, 50,000 בלילה. ואנחנו כל יום עמלים ללמוד עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד נושא. וללמוד 8-9 שעות זה לא קל. בשביל לדרוש 50 דקות אצלך פה בבית. ומי מעריך את זה? בודדים, אבל אתם מעריכים. ובגלל שאתם מעריכים, אני רק רוצה להגיד לכם תודה על זה שאתם קיימים. על זה שכמוכם יש עוד בישראל שמעריכים תורה, מעריכים את האמת שאני מוציא ונלחם עליה, והולך לבתי משפט איתה, ונלחם על האמת שלי ועל האמת של התורה, יום יום, פעמיים, 3 ביום, לפעמים גם 6 פעמים ביום. רוצה להגיד לך שזה סיפוק גדול לצאת משיעור אחרי מה שאמרת לי, זה סיפוק ענק, זה כוח גדול בשבילי, כי אין לי כוח אחר מלבד, לא תרצי אותי ולא, אני ראיתי הכל בחיים, מכוניות, בתים, כספים, הכל ראיתי. מכל בכל כל, הכל ראיתי. עוד לפני שחזר בתשובה, יש לי חברים בין הכי משפיעים בישראל. תאמיני לי, הייתי בכל, ראיתי הכל. את לא תוכלי לשמח אותי בשום דבר, גם אם תרצי. אבל אם יש דבר אחד שתוכל לשמח אותי, זה המילים שאמרת לי. הם שמחו אותי. הם חיזקו אותי וששם ישמח ויחזק אותך. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההזמנה של השיעור. תודה שאתם קיימים. תודה לאלה ש... תודה ש... כן, תודה שאני רוצה להגיד גם לאלה שבבית צופים. תודה לכל מי שעוזר לארגון שלי. תודה לכל אלה הבודדים, אבל המדהימים שעוזרים לי להתקיים בבית שלי. כדי שבמקום לצאת לעבוד, העבודה שלי תהיה ללמוד וללמד. תודה לאלה שאף פעם לא ביקשתי מהם. ומיוזמתם באו ונתנו לי ועזרו לי. אלה שחד פעמי, אלה שחודש בחודשו, אלה שאפילו סתם נותנים לי מילה טובה או חיוך. אני מודה להם שהם קיימים. בחנוכה הזה מלמטה, אני רוצה להגיד לכם שאני עדיין מאיר, אנחנו עדיין יהודים.
אנחנו עדיין מאירים, אנחנו עדיין נאיר לכל אחד את החיים, בזכות יהודים בודדים, שניצחו רבים רשעים, בזכות בודדים עם לב טוב, לב להשם ולבריות, לב לתורה ולעם היהודי, אמנם מעטים, אבל צדיקים מול רשעים וטמאים. זה בסוף מי ניצח? אותם קצת, אותם כלומניקים, עמך פשוטים, אני כמוני, כמוכם, שמנסים לעבוד על המידות שלנו, מנסים להיות טובים יותר, לעשות טוב יותר אחד לשני. אני מודה לכם שאתם קיימים.